עוברים את הראש. מכיר אחד שהוא יוסי, היה לו ראש קטן, ולא זה לא הפריע כי הוא ככה מהגן. סיים את הקורס מדעצים, הדריך כל השנה, גייס 5 חוגים ועשה מהפכה. הוא כבר בחור אחר, אין מה לדבר, ואת הגודל של הראש שלו צריך עוד לברר. אתה לעוד זמין, תגדיל בשקט אישי, אז בוא לראש גדול, וכשתגדיל תבין, יש שם את הכל וגם אתה יכול להגדיל אותה. עוד יודי תירשם לראש גדול, יודניק נהנה יותר, אז בוא וכשתגדיל תבין. המחנות העולים את הראש הם מגדילים. יוסי מתלבט עוד אם להירשם, כי יש בגרות בהונגרית, אבל את מי זה מעניין? מה שהוא מציק לו הוא לא מבין עוד מה, הראש שלו גדל כי הוא עושה מהפכה. אתה לעוד זמין, תגדיל בשקט אישי, אז בוא לראש גדול, וכשתגדיל תבין, יש שם את הכל וגם אתה יכול להגדיל אותה. עוד יודי תירשם לראש גדול. אתה לעוד זמין, תגדיל בשקט אישי, אז בוא לראש גדול, וכשתגדיל תבין, יודניק נהנה יותר, אז בוא וכשתגדיל תבין. לישון עם כל החבר'ה, להיות עם השכבה, טיול ופארק קופים והדרכת שנה שנייה, ואין עוד דברים כאלה.